שלום, אז אנחנו בספר אורות, עמוד קופה, פסקה ג', זה החלק השלישי של המאמר. החלק הראשון דיבר על היחס בין הידי האלוקית והידי הלאומית בכלל באדם. בחלק השני דיבר על הידי האלוקית והידי הלאומית בעם ישראל. בחלק השלישי מדבר בפועל מה קרה בעם ישראל עם האידאות, מצב הירידה והפירוד בין האידאות. כי קודם למדנו מה צריך להיות, מה אמור להיות, מה מסוגל להיות, בשביל מה השם ברא את העולם שיהיה. ועכשיו אנחנו לומדים על מה שהיה בפועל. פרק ארוך מאוד על המשבר. כבר היו שני המאורות הללו משתמשים בכתר אחד בישראל. אם כן, זה משל. השמש והירח. השם ברא את שני המאורות, השמש והירח, משתמשים בכתר אחד. מסכת חולין דף סמך אמרה הירח לקדוש ברוך הוא שאי אפשר שני מלכים. אמר הקדוש ברוך הוא, לכי ומעתי את עצמך. ואז שם יש השתלשלות דברים בגמרא. על כל פנים נמצאנו מילים שהשמש והירח, מלבד שהם שמש וירח, הם משל לשתי אידאות. גם בדף קו"ו, הדף הבא, בשורה העשירית בין מרכאות, וקיימה סיהרה בשלמותה. הירח היה קיים בשלמותו בזמן שלמה המלך. השמש היא שלמה, הירח, לפעמים יש מיעוט, אין מיעוט. אפשר לקבל סידור, אשכנזי. הירח, היא עוברת תמורות, הירח מלא, הירח לא מלא. אז כשאנחנו עושים קידוש לבנה, זה גם על זה. קידוש לבנה. למה אין פה קידוש לבנה? קידוש לבנה. זה גם על זה. כידוע,
לא נתנו לנו לקדש את החודש, ולכן היו שולחים שליחים, והייתה להם, כשהיה ירח, הנה מצאתי פה, הייתה מילת קוד, דוד מלך ישראל חי בקוד. מה זה קשור? דוד מלך ישראל חי בקיים זה לא פסוק, זה גמרא. כלומר, אנחנו תחת שלטון רומאים, הם יעשו לנו, הם עושים לנו צרות, אבל אנחנו לא מתייאשים, אנחנו נחזור לעצמאותנו. דוד מלך ישראל חי וקיים. למה דווקא בחרו את זה? דוד מלך ישראל וקיים. זה אותו נושא. דוד מלך ישראל זה האידאה הלאומית בשלמותה. וגם בקידוש לבנה אומרים, ג' פעמים, דוד מלך ישראל חי וקיים. ובסוף, ויהי רצון לפניך השם אלוקי ואלוקי אבותיי, למלות פגימת הלבנה. ולא יהיה בה שום מיעוט. ויהי אור הלבנה כאור החמה. וכאור שבעה ימי בראשית, כמו שהייתה קודם מיעוטה, שנאמר את שני המאורות הגדולים, ויתקיים בנו הפסוק, המקרא, שכתוב, וביקשו את השם אלוהיהם ודוד מלכם. כלומר, עם האור הקטן, יהיה אור הלבנה כאור החמה, זה יתקיים בפסוק, וביקשו את השם אלוהיהם ודוד מלכם. דוד מלכם זה האידאה הלאומית. אז האידאה הלאומית היא לא תמיד מהירה כמו האידאה האלוקית. עליות, ירידות, משברים, גלות, חורבן. אבל בסוף היא תאיר. למשל, הירח והשמש. אפשר במילים אחרות, כן, אידאה אלוקית אלוהית, שמש ירח. כמובן, כל פעם שלומדים את הרב קוק, שואלים, מאיפה הגריל כל הדברים האלה? איפה זה כתוב? איפה? איפה זה במשנה? איפה זה בגמרא? איפה? תשובה, אמרנו, זה בספר הזוהר. ובכתבי אריז"ל. ובזוהר כתוב אידאה אלוקית, אידאה לאומית? לא. בזוהר זה בשפה נסתרת. יחביאו, כמו שאומר הרמב"ם מקדם על המשנה, את הפסוק. תפוחי זהב ומשכיות כסף. משכית זה רשת כזאת. וגם רשת כסף זה שווה הרבה. אבל לפנים יש תפוח זהב. אז בזוהר זה לא כתוב בלשון הזאת. הרב קוק הוא תרגם את הזוהר בשפה שלנו. כל ספר אורות וכל ספרי הרב קוק זה תרגום של הזוהר ושל הארי בשפה שלנו. הזוהר זה כיסוי, האריז"ל זה 100 כיסויים. אמרו לאריז"ל, מגלה טפח, מכסה 2,000 אמה. יש ביטוי בהלכה, מגלה טפח, מכסה טיפחיים, מכסה 2,000 אמה.
אז הוא תרגם בשפה מובנת. זה הפעם הראשונה. מאז רבי שמעון בר יוחאי, שהדברים תורגמו בשפה רגילה. שפה שאנשים מדברים. לא בשפה של משלים, לא, אלא בשפה מובנת, כן. הרמח"ל עשה את זה גם? הרמח"ל במידה מסוימת. אבל הרמח"ל הוא גם מדבר במושגים של נסתרות. אבל פה זה הכל גלוי מההתחלה עד הסוף. מסילת ישרים, כן. מסילת ישרים זה שפה רגילה. אבל מסילת ישרים, זה לא דן על כל הנושאים, זה לא דן על תחייה לאומית. לא דן, דן בתיקון האדם. אבל ספרים אחרים של הרמח"ל, הם כבר יותר ויותר סתומים. כן. הרב קוק הגיע להבנה, אז מישהו, יש רב שלימד אותו את זה בקבלה, או חלק מזה? אתה שואל, ממי הרב קוק למד? ודאי שהוא למד מהרב אלישיב, בעל לשם שמו והחלמה, שזה סבא, משהו כזה, של הרב אלישיב. לא ישירות, זה של אשתו, משהו כזה, כי הרביא את השם בגלל הרוסים. הוא למד אצלו. בספר לשם, הבעל הלשם, הוא היה המקובל הכי גדול בדורות האלה. אבל גם אצלו, זה בשפה, הוא לא מסביר בשפה רגילה. הוא מסביר נסתרות ונסתרות. חוץ מפרק אחד מפורסם, ששם הוא מסביר שהגאולה לא תלויה במעשים טובים, אלא היא גזירה אלוקית. אבל יש לו פרק אחד מובלע של נגלות. אם לא, זה נסתרות ונסתרות. מאיפה הרב קוק למד את זה? אנחנו לא יודעים. לפעמים אדם לומד מרבו, ולפעמים הוא לומד ישירות. ראה הקדוש ברוך הוא צדיקים שמועטים, ושתלן בכל דור ודור. מבינים מה זה שתל? אני לוקח מן המשתלה, שם פה. ופתאום פה יש עץ מן המוכן. זה לא נזרע. אתמול לא היה כלום, עץ. אז הקדוש ברוך הוא לוקח מתקופת הראשונים, שותל את הגאון מווילנה. גם הגאון מווילנה. ודאי היו לו רבותיו. אבל הוא הרבה הרבה יותר מרבותיו. זה דברים, זה דילוגים. תמיד כל דבר הולך בהדרגה. תלמיד מרבו, רבו מרבו, רבו מרבו. ולפעמים השם עושה דילוג. נס, עושה נס. הגרא זה דילוג. לפי החסידים, גם הבעל שם טוב זה דילוג. חסידי חב"ד אומרים, בעל התניא זה דילוג. זה האדרת, אמר, חתני הוא יודע יותר ממני. זה דילוג. אז ודאי שהוא למד אצל רבותיו. למד בישיבת וולוז'י, למד אצל הנציב, למד. אבל אחר כך, המקורות שלו, זה רוח הקודש. מי שלימד אותו, זה ריבונו של עולם. איך אתה יודע?
כתוב ב... בהתחלת אורות הקודש כרך בית. אמנם לא כל דבר הוא אומר אני, אבל הוא מתאר תופעות, ואנחנו מבינים שהוא מדבר על עצמו, גם על עצמו, וגם הקדמת הנזיר, שערך כתבי הרב קוק. הוא אומר, זה רוח הקודש. אז מי שלימד אותו, זה ריבונו של עולם. אני שכחתי, גם האריזל, זה דילוג. ודאי שהוא למד אצל רבותיו, אבל בשלב מסוים הסתגר באיזה בקתה, לא זוכר כמה, 7 שנים. והיו לו כל הגילויים האלה, בלי סוף, בלי סוף. אחר כך, הוא היה במצרים, האריזל. הוא גדל אצל הדוד שלו. אמא שלו הייתה אשכנזיה, אבא שלו ספרדי. אבא שלו מת, אז הוא גדל אצל אח של אמו שהיה אשכנזי. לכן קראו לו ארי אשכנזי רבי יצחק. למי קוראים אשכנזי? לספרדי, כי אצל אשכנזים כולם אשכנזים. ואצל הספרדים נחת איזה אשכנזי. זאת אומרת, הוא לא אשכנזי, הוא ספרדי, אבל הוא ממוצא אשכנזי. פעם היה איזה שכנז וזה, אז הוא אשכנזי רבי יצחק, במצרים וזה. יום אחד נאמר לברוך הקודש, אתה מת השנה. סע לצפת ותלמד כל מה שאתה יודע. מהר! התחיל ללמד. וזה לא... זה היה מעבר לכל מה שכולם ידעו. והיה הרמ"ק, רבי משה קורדוברו. זה מגדולי המקובלים, רבי משה קורדוברו. כתב פירוש על כל הזוהר. עוד לא נתפס. אומרים, הוא כתב את זה בהשבעת הקולמוס. איך אפשר לכתוב כל כך הרבה? השבעת הקולמוס זה לא מה שהילדים חושבים בבית הספר. עיפרון שעושה לבד שיעורי בית. כוונה, השראה ממרומים. אבל הגיע אריזל. זה משהו אחר. כמו שאומר הגר"א, איפה שמסתיימת חוכמת הפילוסופיה, מתחילה חוכמת הקבלה. ואיפה שמסתיימת קבלת הרמ"ק, מתחילה קבלת הארי. זה עולם אחר. נתן שיעורים שנה. אמר, תביאו את המחברות. אף אחד לא הבין כלום. וחיים, רבי חיים ויטל, ארגו קוונטו, הכוונה ביידיש אפס משהו, ארגו קוונטו. וכמובן רבי חיים ויטל היה במשבר נורא. אבל אריזל אמר אל תדאג. אחר כך היה מתגלה לו בחלום ומסביר לו, מסביר לו, מסביר לו, מסביר לו. ורבי חיים ויטל רשם את כל דברי אריזל. אז יש שטוענים שיש דברים של אריזל שרבי חיים ויטל לא רשם ואחרים רשמו, מחלוקות, אבל הדעה הרגילה היא שכל דברי אריזל הם אצל רבי חיים ויטל, וכל דברי רבי חיים ויטל זה דברי אריזל. שאין לך מה לחפש אצל תלמידים אחרים וכו' וכו'. אבל בלי שחושבים אחרת, מאז ועד היום, שיש דברים שלא נמצאים אצל רבי חיים ויטל. גם חכמים בדור שלנו, אחד כתב הרבה ספרים, הרב יוסף, אביבי, על אריזל, הוא אומר,
שיש דברים שלא רבי חיים ויטל, אבל הדעה הרגילה שזה כולם. אני לא מבין לא את רבי חיים ויטל ולא אחרים. היה תלמיד שלו, רבי יוסף אבן טובול, שהלך בדרך אחרת מרבי חיים ויטל. ואחד מהצאצאים שלו, הרב יוסף אבן טובול, היה הרב של אלג'יר. הוא היה שם באלג'יר, בחור חילוני. אבל אמא שלו מתה, אז הוא רוצה לומר קדיש. חילוני, אבל ספרדי, צריך לומר קדיש. בא לרב אבן טובול, אמר, תלמד אותי קדיש. אמר, אין לי זמן. הבת שלי תלמד אותך קדיש. הבת שלו לימדה אותו קדיש. אמר, אני רוצה להתחתן עם הבת שלך. אמר, אתה לא מתחתן עם הבת שלי. הבת שלי לא מתחתנת עם חילוני. אני חוזר בתשובה בשביל הבת שלך. הבת שלי לא תתחתן עם המארץ, רק עם תלמיד חכם. בשביל הבת שלך אני מוכן להיות תלמיד חכם. תלמד אותי. אמר, אין לי זמן. הבת שלי תלמד אותך. אז היא לימדה אותו משנה וגמרא וש"ס ופוסקים וקבלת רבי האריז"ל ורבי יוסף אבן טובול, והוא נעשה אחר כך הרב הראשי של אלג'יר. הרב אשכנזי, הרב יהודה ליאון אשכנזי המפורסם, זה הבן שלו. סיפור רבי עקיבא, אה? סיפור רבי עקיבא מודרני. שסיפר לי את זה חתנו של הרב אשכנזי, שהוא דתי. הוא אומר לי, אתה לא יודע? לא, אני יודע. מה זה, סי? רומן רבי עקיבא. אז זה דילוג. אז יש דילוגים. והרמב״ם זה לא דילוג. נכון, תלמיד של רבי יוסף אבן מיגאש. אבל לא ממש. היה, כשרבי יוסף אבן מיגאש נפטר, הרמב״ם היה עוד ילד. ודאי הוא למד, למד אצל אביו גם, רבי מימון. אבל מה אתה מדמה, וזה הרמב״ם. אז הקדוש ברוך הוא לפעמים עושה דילוגים, קופץ מישהו. והקדוש ברוך הוא לימד אותו, אז זה רוח הקודש. הנזיר מסביר בהקדמתו לאורות הקודש, שזה היה ברוח הקודש. וגם הוא ראה את הרב קוק. איך הוא כותב? שהרב קוק הולך ברחוב, ופתאום תוקפת אותו רוח הקודש. והוא רץ הביתה, לוקח עיפרון, וכותב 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 ומלא דפים, דפים על גבי דפים. לא יכול לכתוב עם דיו, כי צריך להטביל. אין לו זמן להטביל עם עיפרון. לפעמים היה מגיע בסוף הדף, בפינה, היה כותב בפינה צפוף, לא זמן לסובב את הדף. לפעמים היה גומר על השולחן. אז היו דפים, נגמר. הנזיר היה עורך את הכתבים, היה חסר. היה מתבונן, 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 משלים. איך הרב יודע? אמר, הורב אומר לי. אמר, לא יודע איך הוא אמר, אמר. אז זה היה שטף. זה לא, אין שם מחיקות. רואים לפעמים כתב יד, רץ, רץ, ממהירות עצומה, בשפיכה, בלי לסתוף, דפים על גבי דפים, ושפע של רוח הקודש. אבל רוח הקודש, זה בא אחרי שאדם למד כל מה שאפשר ללמוד בלי רוח הקודש. רוח הקודש זה לא רב, כן?
יש לך רוח הקודש, ודאי. איבדתי את המפתח של האוטו, מפתח אחד אני לא מוצא, מפתח שני, מזמן איבדתי בבית, לא יודע פה בבית, ואני לא יכול לחזור, הרב ייתן, יגיד לי איפה המפתח של האוטו. תהיה בריא, תהיה בריא. זה יעלה לך 500 שקל. לא, באותו מחיר אני יכול להביא יותר מתקן. טוב, תביא מתקן. זה נקרא מקובל. יום אחד מטלפנת לי בחורה, כן. החברה אמרה לי, לך למקובל הזה, ייתן לך ברכה. ברכה זה תמיד טוב. בא למקובל, אז יש בחדר הכניסה, אשתו של המקובל, 600 שקל. היא אמרה, אני בחורה צעירה, אין לי כסף. מה זה אין לך כסף? את מזלזלת, לא מבינה, זה מקובל. אני יכולה 300 שקל. צעקה לי הרבנית, את מבזה אותו וזה. טוב, שילמה 600 שקל. הסתכל עליה המקובל. אמר, מה? אני לא יכול לומר. תחזירי עוד שבוע. טוב, שבוע אחד היא אכלה את עצמה כמעט התעלפה, מה? עוד מעט יהיה לך סרטן. אז מה אני יכול לעשות? אם תתני לנו, תתני לי, בצ'ק, 400 שקל, בחודש, במשך 10 שנים, זה יוצא 50,000 שקל, לא יהיה לך סרטן, וגם תתחתני השנה. שווה! היא אמרה, אבל איך אני אתן? אין לי צ'קים, כמה צריך צ'קים? הרבה. תלכי לבנק, מחכים. חזרה, כתבה חוזה, 50,000 שקל, לא יהיה לה סרטן, וגם תתחתן השנה. היא טלפנת אליהם, אחרי שיצאתי, חשבתי אולי זה בלוף. אמרתי, את טועה, זה לא אולי זה בלוף, זה בלוף. תבטלי את כל הצ'קים בבנק. אבל בכל זאת, חתמתי חוזה והתחייבתי. אמרתי, נעשה לך התרת נדרים. לא צריך, אבל להרגיע. היא באה לפה, ישבנו למטה עם הרב נחשון, עם הרב ארגמן, ועשינו לה התרת נדרים. כשהיא יצאה, אמר הרב ארגמן, צריך להודיע למשטרה. אמרתי, הוא לא עשה דבר מלתי חוקי. משטרה לא יכולה לעשות כלום. אמר הרב נחשון, אבל לא צריך התרה. נכון, אז התרה לעשות לו טובה. אבל, הכי חשוב, לפני שהיא קמה, היא אמרה תודה, קרנה מאור, אמרתי, זה יעלה לך 1,000 שקל לכל אחד. אז היא צחקה. ברוך השם, ברוך השם. היא צחקה. זה רוח הקודש. איך אמרו? מקובל אינו מקבל. אז יש מביאים הוכחה שמותר, כי שאול המלך נתן לשמואל הנביא לחמנייה, לו רבע שקל. אתה רואה? אין בעיה. אתה בא אל הרב, אתה יכול להביא לו לחמנייה ורבע שקל. זה בסדר. קצת עוגיות. יש כזה עוגיות ארוזות ופלסטי. זה אפשר, העוגיה כזאת. זה בסדר. אז היה מקובל אחד, הוא לא שילם מס הכנסה. אז היה לו משפט. אז עשו עסקת טיעון. אז הוא שילם 1,000,000 שקל עסקת טיעון. אבל בישיבה פה כולם חנונים,
לפחות אחד שיהיה מקובל ויוכל להחזיק את הישיבה. זה יחנונים שוטפים מדרגות. זה מייאש, מייאש. טוב. אז הרב קוק, הוא למד אצל רבותיו, אבל זה רוח הקודש. אנחנו לא יודעים, הקדוש ברוך הוא יוצר נשמות כאלה. אבל, והוא מסביר את זה הכל בשפה רגילה. זה לא שהוא לוקח מילה בזוהר, מתרגם. מילה, מתרגם. זה לא כך. אלא הוא למד כל הזוהר, כל המקובלים, כל הראשונים, וזה נעשה חלק ממנו. ואחר כך הוא מבטא בשפה שלו. משל למדבר דומה. אתה אוכל סלט, לחם, כל מיני אוכל. הגוף מעכל, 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 מעכל. ובסוף זה הופך לדם. אבל זה לא שיש לך בדם. פה תפוח אדמה, פה תפוח עצה, פה גזר וזה, אבל זה אדם יחנק, ימות. זה נהפך למהות אחרת. הוא מתבטא במילים שלו, בעולם שלו. אז הרב קוק הוא מדבר במילים שלו. אי אפשר לומר, המילה הזאת איפה זה בזוהר, המילה הזאת איפה זה. כמו שאתה לא יכול לומר, הנה, יש לי כוח, אכלתי ארוחת צהריים, אני יכול להרים את הציוד. אז אתה, יש בשרירים. מה יש לך בשריר הזה? גזר או תפוח אדמה? זה הבל. זה כל המזון נהפך למהות אחרת, נהפך לדם. אז הוא מסביר לנו במילים שלנו, בשפה הרגילה, שאומנם זה שפה יפה. טוב, שפה יפה זה לא קושיה. גם ישעיהו כותב בשפה יפה. המבדיל בין ישעיהו לרב. לא, הוא לא מבין יותר. הוא לא צריך להבין את השפה הקבלית. זה מבלבל. אם הרב קוק היה רוצה, היה כותב בסוגריים. היה כותב מקורות. הוא לא רוצה. זה רק מבלבל. זה... הוא מדבר בשפה שאנחנו מבינים. האם יש צורך היום לגדולים ללמוד קבלה, או שאנחנו רואים הכל כבר נמצא פה? לא, זה עניין אחר. ודאי צריך ללמוד. האם עכשיו שיש לי קיצור שולחן ארוך, האם אני צריך ללמוד גמרא? ודאי. האם... צריך לומר, אם ספירת העומר, כן, איפה כתוב? בקיצור שולחן ארוך. ואתה יודע איפה זה כתוב בגמרא? לא. אז אתה לא יודע לומר ספירת העומר. מה אני לא יודע? אני יודע, מה, יש לי סידור, הכל כתוב. אני לא צריך את הגמרא. אבל לא בגלל זה לא נלמד גמרא. ודאי שנלמד. אבל זה יחידי יחידים. אבל ספר אורות זה לא בשביל יחידי יחידים, זה בשביל כל היהודים. מה, גם היהודים הפשוטים, גם היהודים הפשוטים. אבל זו שפה קשה, צריך להסביר. אז אמרו לי, אתה יודע מה? זה נכתב לפני 100 שנה, והרבה יהודים פשוטים לא מבינים מה כתוב בספר הזה. וגם הפירוש שלך לא מבינים כלום. אז אמרתי, אני אכתוב פירוש לילדים.
זה מופיע באחד מהידיונים של שבת, שכחתי את השם. מה? שבתון. שבתון. כתוב אורות לילדים. זה רמייה. זה למבוגרים. רק צריך לרמות. לעולם יהיה אדם ערום ויראה. לא ערום לגנוב כסף. מתוך יראת השם. מסביר במילים שילד יבין. מה שילד מבין, מבוגר יכול להבין. גם ילד יכול להבין. אנשים לא... צריך להתאמץ. בלי להתאמץ לא מבינים. טוב, אחרי ההקדמה הזאת, כבר היו שני המאורות הללו משתמשים בכתר אחד בישראל. מתי? ראינו במדבר. זה בשורה ה-11-12. חסדי נעוריה ועבד כלולותיה. האידאה הלאומית הייתה עומדת במעמד שווה בכל קומתה ובכל הסתעפות חיליה והמון תכסיסיה, אם האידאה האלוקית המחיה כל ומעדנת כל שטבי החיים ותנועותיהם בריח בסמי עדן גן אלוהים. ככה זה היה במדבר. המדבר זה ירח דבש, זה שבעה ימי המשתה בינינו ובין ריבונו של עולם. זה דור המדבר, דור לאלה לאלה. ובמדבר הכל היה מסודר על פי דבר השם. כל דבר פרקטי, מעשי, ארגוני, צבאי, הכל על פי דבר השם. איפה זה כתוב? בפרשת במדבר. נס בדיוק. פרשת במדבר. איך מסודרים למחנות ומחולקים לשבטים. ובית המקדש, ושבט לוי, ועל פי השם יחנו, ועל פי השם יישאו. הכל הכל על פי דבר השם. חוץ מכמה פעמים היו חטאים. אין אדם צדיק בארץ. אשר יעשה טוב לא יחטא, מה? גם לא היה ארץ ישראל. כלומר זה. כמו ששבעה ימי המשתה, זה עוד לא חתונה. זה... זה מין חלום. אבל הכל היה על פי דבר השם. חוץ מכמה תקלות. במדבר, 40 שנה במדבר. זה היה רק בהתחלה, לא בשנתיים הראשונות היו התקלות. נכון, אתה צודק, נכון. כל התקלות היו בהתחלה. היו גם תקלות בסוף. בנות מדיין, תקלות. אבל באמצע, 38 שנה, היה בסדר. התקלות האלה בסוף, זה לקראת הארץ וכו'. אז זה לא... אז היו, אתה... זה באדם, יש לפעמים חורים, נפילות. אבל זה היה גן עדן. האידאה הלאומית הייתה עומדת במעמד שווה. היה ריח, היה מלא. כל החיים הלאומיים, המעשיים, החברתיים, הצבאיים, הארגוניים, הכל הכל היה מואר באור השם. חיו בתוך שולחן ערוך. בכל קומתה. כל האידאה הלאומית, כל החיים של האומה ובכל הסתעפות חיליה
כלכלה, ביטחון, ארגון, שלטון, צדקה, הכל. והמון תכסיסיה, תכסיסים הכוונה, דברים ארגוניים. מעמד שווה עם הידי האלוקית, המחיה הכל. נותנת חיים לכל, ומעדנת. מעדנת זה גם עושה עדין, גם עושה גן עדן. כל שטפי החיים ותנותיהם, בריח בשמי עדן גן אלוהים. זה היה גן עדן עלי אדמות, 40 השנים האלה. בשמי עדן גן אלוהים. כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, נתמעלה העולם בסמים. איזה דבר שהנשמה נהנית ממנו, הווה אומר, זה הריח. ריח זה עדין, עדין. עד היום הזה המדע לא יודע לנתח ריח. לנתח קול בוודאי. דורמי וזה, גובה צלילים, סינתטייזר וכו' וכו'. אין בעיה. קול יודעים לנתח. מגע, שמיעה, דיבור. הריח, אתה לא יודע לנתח ריחות. זה טעם כזה, זה טעם תפוז, זה לקטלג ריחות, זה לא יודעים. לא יודעים. המדע לא יודע. אבל למה הוא לא מביא את המשל לבית ראשון? לא, רגע, זה בהמשך. אחרת זה יקצר את המאמר. לא, הביא בית ראשון, קראתי בהתחלה. קיימה סיירה בשלמותה, בזמן שלמה המלך, הירח היה מלא, בעמוד הבא. זה הכנה כזאת. כי לפני בית ראשון היו שופטים עם הרבה משברים. מה? מה אתה אומר? אין מה? למי אין חלק? דור המדבר. זה דיון, אם יש, אין, בסוף יש. למה אין? זה מחלוקת במסכת סנהדרין, מפרק חלק. יש להם חלק לעולם הבא, אין להם חלק לעולם הבא. זה, יש פנים לכאן ולכאן. מצד אחד, חטאו, לא חטאו, זה מחלוקת. שניהם צודקים. יש חלק, אין חלק. יש מחלוקת בגמרא בין רבי יוחנן וריש לקיש. ריש לקיש אומר, מי שלא קיים מצווה אחת, אחת, פערה פיה ללא חוק, פערה פיה ללא חוק אחד, גיהינום. רבי יוחנן אומר, פערה פיה ללא לקיים אפילו חוק אחד, יינו. אבל אם קיים מצווה אחת, יש לו גן עדן. ריש לקיש, אם עשית, לא קיימת מצווה אחת, יינו. רבי יוחנן, אם קיימת מצווה אחת, גן עדן. אומר רבי יוסף אלבו, בספר העיקרי. אני לא מבין לא את זה ולא את זה. אם על ידי מצווה אחת יש לך גן עדן, אז בשביל מה כל כך הרבה מצוות? זה כמו חולה שצריך תרופה אחת להתרפא, והרופא נותן לו 40 תרופות. לא מובן. ואני גם לא מבין ריש לקיש. אם מי שלא עשה מצווה אחת, גיהינום, חבר'ה, ניפגש. זה לא יכול להיות.
אז הוא אומר, שניהם צודקים. אתה עושה מצווה אחת, יש לך גן עדן. שתי מצוות, שני גן עדן. שלוש מצוות, שלוש גן עדן. חסרה לך מצווה אחת, חסר לך חתיכה בגן עדן. יאללה נו, תעשו לי מחיר. אין, תעשו לי מחיר. זה לא קיימת את המצווה הזאת, אין לך גן עדן של המצווה הזאת. זה מה שאומר, אומר רב יוסף הלוי. הוא מסתמך על לא פחות מסמכות עליונה, הרמב״ם בסוף המשניות. רצה הקדוש ברוך הוא זכה אותי ישראל לפי הרב תורה מצווה של אמר שאתם להסכים לראות ידיע. למה? אם השם רצה לזכות את ישראל, למה הוא ירבה תורה ומצוות? מי יכול לעמוד בכל התורה וכל המצוות? שייתן שתיים, שלוש מצוות, קטן וקומפקטי, ונקיים. לא. אומר הרמב״ם, כי אם יש כל כך הרבה מצוות, יהיה לפחות מצווה אחת, שאדם יקיים במסירות נפש עצומה. ואז יש לו גן עדן. אין לו גן עדן אם סתם ככה, אבל במסירות גדולה. ואם יש הרבה מצוות, אז כל אחד לפחות אחת יקיים. זה לא פותר אותו מאחרות. אחרות הוא יקבל עונש. לכן, דור המדבר, שהוא דור עליון ונשגב, יש לו עולם הבא. ודור מדבר שחטא בזה בזה, אין לו עולם הבא. יש לו עולם הבא ואין לו עולם הבא. שתי הדעות נכונות. כמו שמסביר רבי יוסף אלבו. אין לו כל העולם הבא. אבל אתה לא יכול לומר, אין לו בכלל עולם הבא. הרי לכתך במדבר ורץ לו זרוע וכו'. אם כן, זה היה גג בשמי עדן של גן אלוהים. כל דיבור ודיבור יצא מהקדוש ברוך הוא, התמלא עולם בסמים. נכדי נתן ריחו, הנשמה נהנית. לפעמים יש מצוות, אדם לא נהנה, וזה מכביד עליו, וזה קשה לו. המצב האידיאלי, כל מצווה. איזה ריח טוב, איזה גן עדן. ולעומת זאת, העבודה זרה, מסריח, סירחון, מגעיל. הרב קוק אומר, היינו עוברים על יד, בכביש, כנסייה, זה ב... שמונה קבצים. חשתי סירחון. אבל בלי שהכל היה נקי ומצוחצח, כנסייה. סירחון. זה סירחון רוחני. והתורה זה בסמים. אבל יש אחד, האף שלו סתום. צריך טיפות אף. אז ככה זה היה. אז הדור הזה הוא הדור המכונן, הוא גן עדן. כמו שאדם הראשון היה בגן עדן, אחר כך גורש מגן עדן. אבל אם הוא היה, ברור שהוא יחזור. מה שהיה אפשר להחזיר. אז גם עם ישראל כולו היה בגן עדן. אבל אחר כך נפלנו, נזרקנו. נזרקנו, ונחזור לגן עדן. עכשיו אנחנו מתחילים לחזור לגן עדן פה, ארץ ישראל. זה גן עדן. במיוחד, זה ישיבה פה, זה במרכז גן עדן. מרכז גן עדן, עץ החיים או עץ דעת טובה? עץ החיים. תורת חיים. טוב, עד כאן היום.